היי לכולם, שמי כנרת און ואני גננת. אני בעצם מקליטה פה הדרכה כיצד להשתמש בקובץ קנווה שיצרתי. הצורך ליצור את הקובץ הזה יצא מתוך רצון לשמח ילדים שנמצאים בתקופת הקורונה הרחק מהגן, ואנחנו בכל זאת רוצים להגיע אליהם, לשתף אותם, לחגוג איתם את היום הולדת, להראות להם שכולנו כאן, גם ילדי הגן. ובעצם הקובץ הזה יכול לשמש אתכם גם בימי השגרה שלנו בגן, ובעצם הערך שמוביל אותי ביצירת הקובץ הזה זה שיתופיות. בעצם כל מה שקורה כאן בקובץ נעשה ביחד עם הילד וביחד עם ההורים שלו. טוב, אז לפני שאני אראה לכם טכנית כיצד ליצוק תוכן לתוך הקובץ הזה, אז אני קודם כל אעבור על האפשרויות שלו ומה הוא עושה. ובעצם זה הדף הראשון, תכנון כך שהגודל הוא תואם לגודל מסך סלולרי. ובעצם ככה, מזל טוב ליום הולדתך, כאן אנחנו נרשום את גיל הילד. בקוביה הזאת נוסיף את תמונת הילד שחוגג יום הולדת, בעצם על התמונה שאתם רואים כרגע, וברגע שנלחץ על התחלת החגיגה, הוא מעביר אותי לדף הראשון. בדף הראשון איך אני בוחרת לחגוג, ובעצם פה בחרתי כמה בלונים שהם מייצגים את התוכן של היום הולדת. חוץ מברכות ואיחולים ומשהו ממני, השירים והריקודים והמשחקים זה משהו שנעשה בשיתוף עם הילד ועם ההורים שלו. כשנלחץ על כל אחד מהבלונים בעצם אנחנו נעבור לדף המתאים, בלחיצה על מתנה אנחנו נחזור לדף הראשון, בלחיצה על התחלת החגיגה שוב נחזור לדף השני, ברכות ואיחולים. אני אתייחס לזה שפה המחשבה שלי הייתה להוסיף הפניה ללוח פדלט, שבו ילדי הגן בוחרים לברך בכל דרך שהם יכולים. כמו שאתם מכירים, בפדלט ניתן להקליט קבצי שמע, סרטונים, תמונות, ציורים, כל דרך שילדים יבחרו בעצם לברך. ריקודים ומשחקים זה משהו שהילד בוחר בעצם עם ההורים שלו, או להעלות קישורים לסרטונים של ריקודים שהוא רעיונות למשחקים שאפשר לשחק בזום או גם בגן בעצם. בעצם הכלי הזה יכול לשמש גם בתקופה שאנחנו נמצאים בלמידה מרחוק וגם כשאנחנו כרגע נמצאים בגן. במשהו ממני בעצם ניתן להוסיף סרטון אישי מהגננת ומהצוות שהיא מברכת את ילד יום ההולדת. זהו. אני רק רוצה להזכיר שבעצם מדובר בקובץ פאורפוינט רגיל לחלוטין, רק העיצוב וכל ההפניות לקישורים, הכל נעשה בקנווה. בעצם ניתן, הקובץ הזה כל מי שתרצה תוכל לקבל אותו ממני, ולעבוד וליצוק את התכנים לכל ילד בנפרד. אני עכשיו אדגים על פאורפוינט כיצד אנחנו מכניסות תכנים, כדי שגם נשמור על העיצוב וגם נוכל ליצוק את התוכן בעצם שדיברנו עליו. חשוב לי להגיד שאפשר גם לשתף את הקובץ בגוגל סלייד, ובעצם כשההורים מקבלים את הקובץ אפשר ביחד איתם לעבוד על הקובץ. כמובן שאפשר גם לשוחח איתם טלפונית או לתקשר בדרך אחרת ואז להעביר את התכנים לקובץ הזה. אז בעצם הנה אנחנו נתחיל מהמספר. פה אנחנו רוצות להוסיף את המספר שהילד חוגג. פה אנחנו נוסיף בעצם תיבת טקסט. תיבת טקסט נסמן את האזור שאנחנו רוצות להוסיף את המלל, לדוגמה שהילד חוגג 6. ואני אגדיל את זה לגודל שיכול להיות גודל מתאים. אני אבליט אותו, אני אשנה את הצבע שלו לפי מה שאני רוצה. אפשר להגדיל גם קצת יותר. אוקיי. פה בעצם אנחנו נוסיף תמונה של הילד. גם את זה אנחנו בעצם נעבור להוספה. תמונה.
נבחר תמונה מתוך המחשב, ונוסיף אותה. רגע אני לא אעשה את זה. ונוסיף אותה לאזור הזה, אפשר תמיד להזיז, לכוון, בדיוק לגודל המתאים. בשקופית הבאה, בעצם סיימנו עם הראשונה, בשקופית הבאה אין לנו מה לגעת, זה השקופית שבעצם היא מעין תוכן עניינים, שמפנה אותי כל פעם למקום שאני רוצה. בברכות ואיחולים, אני עשיתי פה לדוגמה קישור, אני עושה פה בקליק ימני, הוספת קישור, אפשר גם בקונטרול K, בקיצור, קונטרול K ושם אני אוסיף קישור. כרגע יש פה קישור, אז אני אראה לכם כיצד בתצוגה, כשנלחץ, הוא יעביר אותי לפדלט בעצם. ופה אני יוצרת איזשהו לוח פדלט, כל פעם לפי הילד שחוגג, ואני לא אכנס להדרכה של פדלט, בהנחה שכולם מכירים. טוב, אז חשוב לי לומר שבעצם את הכלי הזה אתם יכולים להשתמש כרגע כשההורים לא נכנסים לגן ולא חוגגים יום הולדת עם הילדים, ובמקום לשלוח להם סרטונים ותמונות באופן כללי כזה, אפשר בעצם להכניס ביחד עם הברכות של הילדים של הגן, ליצור איזושהי מתנה שתישאר מזכרת לאורך השנים. אני עכשיו אעבור לדף של שירים, ואני אראה לכם כיצד אנחנו נוסיף קישור, ככה שתישמר האסתטיקה של הדף. אנחנו עוברים ללשונית הוספה, צורות, ביחד עם הילד אפשר לבחור את הצורה שהוא בוחר, כמובן שאפשר לעצב את הצבע של הצורה, ובעצם יש לנו פה צורה, בקונטרול K, בעצם נפתח לנו דף להוסיף קישור. אני פתחתי פה איזשהו שיר ביוטיוב, אני אעתיק את הקישור, יחזור חזרה לפאורפוינט, ידביק את הקישור ואישור. וכרגע בעצם זה נמצא פה. בלחיצה זה יפנה אותנו לשיר שהילד בחר. כמובן שאפשר להוסיף כאן עוד לבבות, עוד שירים, אולי אפילו סרטון של הילד שר, אולי שירים שחגגנו עם הילד בגן, עם שאר ילדי הגן, ולהוסיף כאן קישורים מתאימים לשירים ולסרטונים. חשוב שאם אנחנו רוצים לשתף את הסרטונים, אנחנו נעלה אותם לגוגל דרייב, נפתח אותם לשיתוף, וככה כל מי שילחץ על הקישור בעצם יוכל להתחבר לקישורים. אותו דבר גם בריקודים, בלשונית ריקודים, ניתן להוסיף קישורים לסרטונים, גם של חגיגה של הילדים בגן וגם מרחוק. טוב, אז זהו, אז הגענו לסוף של הסרטון, שהוא בעצם הסרטון הראשון שאני עושה גם להדרכה. אני אשמח לשמוע אם השתמשתם בכלי, אם יש לכם עוד רעיונות איך להכניס תכנים, אם אתם רוצות לשאול שאלות או לקבל את הקובץ, אז אני אשמח מאוד, רק תבקשו. אז זהו, מקווה שנהנתם ושהכלי הזה באמת יהיה שימושי, וישמח הרבה ילדים והורים, וזהו. תודה לכם על ההקשבה, ושיהיה לנו רק בשמחות. ביי.